היי לכולם, זאת אני ויקה, והצלחתי להתקין קול, כן, סוף סוף. וגם, יש לי כיסא מעצבן, הוא כזה, כשאני זזה הוא זה חורק, אז אל תחשבו אחרת. היום אני אראה לכם איך להוריד דברים לסימס 3. רק לסימס 3, כי זה אתר רק לסימס 3. אוקיי, אני אתרגם לכם, כי זה אתר ברוסית. קודם כל כותבים, קוראים לאנגלית, New Sims נקודה ולוחצים Enter. והנה הגענו לאתר שלנו. אוקיי, אני אתרגם לכם חלק מהדברים כדי אוי, סליחה, יצאתי בטעות. אתרגם לכם חלק מהדברים. אני בטוחה שתוכלו להבין את זה. אוקיי, זה ממש קל, זה ממש קל בקיצור. אוקיי, פה זה עמוד ראשי, פה זה בגדים, אחר כך תסרוקות, אחר כך סתם, כאילו הם עשו בשבילכם את הסימס, אתם יכולים להוריד אותו. סימס מפורסמים, חיות, דברים לחיות, עיניים ועדשות, כאילו בתים, עיר ברבים, ערים, כל מיני תוספות, נעליים, קוסמטיקה, איפור, מייקאפ, כל מיני רכבים, רכבות וכל זה. סקין זה צבע עור, אוכל, רהיטים, צמחים, את זה לא צריך, כל זה. עכשיו פה זה גבות ושפם. פה זה צעצועים. אוקיי, השאר אני לא אתרגם לכם כי אתם צריכים לדעת רוסית. אוקיי, אז נבחר בתסרוקות. ונבחר. ראיתי איזושהי תסרוקת יפה, אני עכשיו אבחר אותה, זה נראה לי עמוד מספר 2, כן. ילדה מפחידה. כן, הנה, עם עצמות החמודות, איזה חמוד. אוקיי, אז אני בוחרת את זה, ולוחצת אל תעשו את הטורבו ביט, זה ממש לא טוב, אתם תצטרכו לרשום מספר טלפון, ואז ייקחו מכם מלא כסף, אז עדיף כבר לא. אז או deposit files או let it be. אוקיי, לוחצים על let it be ולוחצים download on slow speed. download on slow speed. תסגרו כל הפרסומות כי זה יכול להכניס לכם וירוסים. עכשיו מחכים. ואחרי שחיכינו, פשוט תעברו ישר לאנגלית, וזה אמור לתת לכם כזה קוד. EI וואי, דקה. EI ותבדקו את זה. תסגרו את הפרסומות, זה יכול להכניס וירוסים. אוקיי, ולוחצים send. link to file download. תלחצו כדי זה. כמה זה אמור להיות? 3 דקות ו9 שניות. לוחצים. ופשוט מחכים עד שזה ייגמר לטעון. אז אני אחכה
טוב, לכם זה תהיה נתראה, אבל לכם זה יהיה בעוד שנייה. בכל מקרה, זהו, גם ככה איתן, ואני רוצה להסביר משהו. מי שלא יבין מה זה, פשוט, וסליחה שאני צועקת, פשוט אני מפחדת שלא ישמעו, כן ישמעו. הנה זה ניתן, ופשוט מי שלא יבין שיעשה העתק הדבק, ייכנס לגוגל תרגום, יתרגם מרוסית לעברית, ואז יראה. אוקיי, לוחצים על זה, וזה פותח לכם את התיקייה. אתם רואים? סוגרים את זה. אוקיי, נכנסים לתיקייה הזאת. נראה לי זה במסמכים. לא, כן, Electronic Arts, The Sims 3, Downloads. הנה, אתם רואים? בקיצור, אתם לוקחים את זה, עושים את זה קצת פחות, ומעתיקים את כל זה. סיקלית, לא. דקה. הנה אתם רואים, שלושתם. העתיקו לפה. עכשיו סוגרים את זה, ופשוט לוחצים על לאונצ'ר של סימס. לוחצים פה. והנה אתם רואים שזה כבר פה. לוחצים V, ואני לא יודעת איך זה יקרה באנגלית, אז תלחצו פה, שזה להתקין. ואז תחכו, ואמור להופיע כזה מסך שחור. עכשיו כשיופיע מסך שחור אני אראה לכם. חשוב לא למחוק את הדברים האלו, לא למחוק. תחכו קצת. ואם מישהו צופה בסרטון ויודע איזשהו תוכנה, כאילו יודע איזשהו תוכנה לצילום סימס, כאילו לצילום של let's play של סימס, אז אני אשמח שהוא יכול לתת לי, בגלל שאני יכולה לעשות לכם let's play. יש לי 21 הרחבות, יש לי מלא, יש לי את הסימס אוניברסיטה, יש לי סימס כאילו דקה שכחתי, כאילו שיכול להשתגר לעתיד, סימס עתיד נראה לי קוראים לזה. יש לי פשוט מלא דברים. אז אם בא לכם אז תביאו לי. אוקיי, אתם רואים? זה כבר מועבר לסימס. זהו. מוזר, חשבתי שזה אמור להיות. כן, מוזר. פשוט פעם שעברה היה לי פה כזה חלון שחור, ואז כזה... טוב, אולי זה משהו אחר. ועכשיו שתיכנסו לסימס, אז תוכלו לראות שם שיש לכם את השיער הזה כבר. אז מקווה שתענו מהמדריך, וביי ביי.